אהבה, כשיש לנו עוגה ויש לנו נרות, מה עלינו לעשות עכשיו? את אומרת, מה נעשה עם הנרות? נדליק אותם. אז בואי נעשה ככה, אני מדליקה ואת סופרת, בסדר? בואי נתחיל. חברים, תעזרו לה. ובואי נדליק גם את הנר השמיני. לשנה הבאה. אבא, תעצמי את העיניים, תבקשי משאלה, אבל משהו שאת הכי רוצה בחיים, תשמרי אותה כאן, בלב שלך, והיא על בטוח תתגשם, כי כל המשאלות שמגיעים בימי הולדת תמיד מתגשמות. חברים, אני צריכה את עזרתכם. בואו נספור מ-10 עד 0, וכשנגיע ל-0 אווה תכבה את הנרות. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, תתכונני אווה. 0, חבי את הנרות, שתזכה לשנה הבאה 20 שנה. אבא, גם אני מצטרפת לברכות, שיהיה לך מתוקה הרבה מזל טוב, הרבה אושר, הרבה שמחה, הרבה חברים טובים. תצליחי בלימודים שלך ותביא נחת למשפחה. תקשיבי לאמא ולאבא, ותודה לכל החברים שבאו לחגוג את יום הולדת של אווה כאן בחלל המופלא. ואני מזמינה עכשיו את כל הילדים לרקוד מתחת לשלט. בואו כולם תצטרפו לכאן.